Aid Air מסבירה האם ישראלים צריכים ויזה להודו? האם צריכים לקבל ויזה להודו מראש או שאפשר לקבל ויזה להודו בהגעה לאחד מנמלי התעופה של הודו? המשיכו לקרוא ולקבל תשובה על השאלה האם ישראלים צריכים ויזה מועדף על המטייל הישראלי. החל מילדים קטנים עם משפחות, חיילים משוחררים ונוסעים וותיקים, כולם נוסעים להודו לתקופה ארוכה והמגוון הרב תרבותי שלה. בהודו יש מעל ל100 תרבויות הינדיות שונות. כל תרבות והמגוון שלה, מהדרום ועד הצפון, תוכלו למצוא ישראלים בכל טווח הגילאים, מטיילים ונפגשים עם ישראלים אחרים. אתם צריכים להתכונן להכין כמה מסמכים חשובים כמו לכל מדינה אחרת, לדוגמה, קניה, קנדה ואוסטרליה, ואף ישראלים יכולים להכין הם דרכון בתוקף לכל תקופה השהייה, ויזה מתאימה למטרה להגיע להודו, צריכים לקבל ויזה להודו מראש. תהליך קבלת הוויזה עם Aid Air הוא פשוט ונוח, הרחבה בהמשך. מרבית ההכנסות של הודו מגיעות מתיירים מכל העולם. ישראלים הם מקור פרנסה בריא לפני שנים רבות והכניסה את ישראל לרשימת מדינות שיכולות להנפיק ויזה להודו לתקופות שונות אונליין מבלי צורך להגיע לשגרירות הודו. לקבל 4 ויזות עיקריות להודו לתקופות שונות ולמטרת תיירות או ישראלי שרוצה להגיע להודו בטווח של חודש ימים מיום קבלת הוויזה ולשהות עד 30 יום בהודו. את הוויזה להודו לחודש מקבלים בצורה אלקטרונית. Aid Air על מנת לקבל את הוויזה לחודש הם דרכון בתוקף חצי שנה קדימה להודו מתאימה למטיילים שרוצים להישאר מעל 30 יום בהודו או לצאת ולהיכנס מספר רב של חיילים משוחררים בטיול אחרי צבא וגם מטיילים בסדנאות יוגה וכו'. יוכלו ליהנות מוויזה זאת על מנת לחזור מספר רב של פעמים במהלך השנה. מתקבלת אחרי 4 עד 5 ימים עבודה, אתם צריכים לשלוח אל Aid Air צילום דרכון תקף לשנה קדימה ותמונת פנים. תוקף הוויזה מתחיל מיום קבלת האשרה ועד שנה קדימה. תוכלו לשהות עד 90 יום בהודן להודו. בדיוק כמו הוויזה לשנה להודו, תוכלו להיכנס ולצאת מספר רב של פעמים. תוקף האשרה הוא ל5 שנים מיום קבלת האשרה. תוכלו לשהות עד 180 יום בשנה ברציפות. 5 שנים יכולים להיות בתוקף לאחר ההנפקה גם אם הדרכון שלכם פג תוקף. כלומר, הוויזה להודו הן עצמאיות ולא תלויות בדרכון לאחר ההנפקה. אתם יכולים לטוס עם 2 ויזה למטרת עסקים. ויזת עסקים מיועדת לנסיעת עסקית במטרה להיכנס למקומות לבד, יכולים להיות הבורסה לאבני ערך בדלהי או לאחד מנמלי הודו להגיע לפגישה עסקית במשרדי חברה הודית. אתם יכולים גם לנסוע עם ויזת תייר להודו. לאשרת תייר הם במשך השהייה בהודו. עם ויזה עסקית תוכלו לשהות עד 180 יום בהשנה בהודו. האשרה בדומה לוויזה לשנה, תקפה לשימוש לשנה. יכולים לקבל ויזה בעת הגעה להודו אצל שוטרי ההגירה באחת מנמלי התעופה בהודו או במעברי היבשה. צריכים ויזה להודו מראש. אתם יכולים לקבל את הוויזה אונליין גם אם אתם נמצאים במדינה שלישית, לא במדינות שכנות, כמו סרי לנקה, תאילנד או קמבודיה. אתם צריכים להיכנס רק דרך רשימת נמלי התעופה המורשים או דרך נמלי הים המורשים. גם כשרוצים לעבור ביבשה, יחד עם זאת, הוויזה האלקטרונית למעבר יבשתי לא תקפה. עליכם לפנות לשגרירות הודו בישראל או במדינה שלישית בה אתם נמצאים כרגע על מנת לקבל אשרה למעבר יבשתי. הודו אינה פופולרית בגלל גודל המדינה. המעברים הם רחוקים מערים מרכזיות או ממקומות תיירותיים. לכן כל כניסה לרוב תהיה בטיסה צריכים ויזה להודו מודפסת. היא אשרה אלקטרונית והיא מקושרת למספר הדרכון שלכם. בעת עלייה לטיסה ובדיקה של שוטרי ההגירה בהודו, יהיה מספיק להראות את הדרכון והוויזה התקפה שלכם תופיע במערכות ההגירה. להדפיס את הוויזה להודו ומספיק להחזיק העתק בטלפון.
יחד עם זאת, הדפסת האישור הסופי להודו לא תהיה תלויה בטלפון שלכם. במקרה והסוללה תיגמר, תוכלו להראות את הוויזה המודפסת. תוכלו לקבל ויזה מתאימה לנסיעה שלכם להודו. אייד אייר מנפיקה את כל סוגי האשרות להודו, החל מתיירות לחודש ועד ל5 שנים, אשרות עסקים ועד ויזות למטרה רפואית. לקבלת ויזה להודו הם פשוטים לנוחים. אתם לא צריכים למלא טפסים או להכין בקשות. כל מה שאתם צריכים הוא לשלוח לבצע צילום דרכון ותמונת פנים.